סיפר שהוא באחד הבתים שהוא נכנס, הוא שמע בכי של תינוקת, והוא החליט שהוא מוצא אותה ומשלח אותה לארץ. למרות כל הזוועות שהוא ראה בנחל עוז ובעזה, הוא שם את, את הלב שלו לפני זה ועשה את המעשה הנכון, וזה הבן אדם. מה, רגע, רגע, לרגע פספס איתך, הוא מצא את התינוקת בוכה, ומה הוא עשה איתה? הוא החזיר אותה לתינוקת אטלנטית, הוא החזיר אותה לארץ. הביא את התינוקת הבוכה לארץ? כן. דאג اخر شيء قال بشوها وحطوها على شقه وبعد ياخذوا الطفل ونطلعوا فيه.